שלום וברכה מוריי ורבותיי, ערב שבת שלום, שבת פרשת מקץ. ופרשתנו מתחילה במילים, ויהי מקץ שנתיים ימים, ופרעה חולם והנה עומד על היאור. פרעה לאחר שנתיים חלם שהוא עומד על היאור, והחלום היה מדהים ומבהיל כאחד, ואז הוא היה צריך שמישהו יפתור לו את החלום. נזכרו שישנו אסיר בבור בית הכלא בשם יוסף, שהוא יודע לפתור חלומות, ומיד קראו לו, וזה מה שגרם ליוסף להיהפך למלך. אבל רק רגע, מה זה ויהי מקץ שנתיים ימים? שנתיים ימים לאחר מה? מסבירים לנו רבותינו הקדושים שזה היה שנתיים לאחר שיוסף נפרד משר המשקים, כאשר הוא פתר לו את החלום ואמר לו, אל תדאג, החלום שלך אומר שפרעה יחזיר אותך לשררותך ואתה הולך להיות השר החוזר של פרעה. אבל אז יוסף אמר לו עוד שני מילים, כי אם זכרתני איתך והזכרתני לפני פרעה. זכרתני והזכרתני. שני מילים שעלו ליוסף הצדיק בשתי שנים קשות. למה? אומר האלוקים ליוסף, יקירי, אתה בעל אמונה בדרגה גבוהה, אתה אדם חזק, אתה כל יכול. אין משהו שחוצץ בינך לבין האמונה באלוקים. איך אתה מבקש מבשר ודם שיושיע אותך וידבר איתך לפני פרעה? למה אתה עושה את זה? מה זאת אומרת? מה, הייתי אמור לשתוק? לא, לא היית אמור לשתוק. היית אמור לומר לו, תזכיר אותי בפני פרעה. אבל זכרתני והזכרתני, בזבוז של מילה מיותרת. המילה מיותרת הזאת מעידה על ירידה באמונה. ירידה באמונה, תמתין פה עוד שנתיים, בכדי שגם אתה תשתכנע שלא שר המשקים הושיע אותך, אלא אלוקים בכבודו ובעצמו. כל אחד מאיתנו עובר אתגרים ומשברים בחיים. כל אחד מאיתנו אמור לזכור. משמיים עוקבים אחרי רמת ההשתדלות שלך מול רמת האמונה. ככל שאתה מרים את רמת האמונה ומוריד את מפלס ההשתדלות, לא שלא להשתדל בכלל, אבל לא להשתדל יותר מדי, להשאיר משהו במרכאות לריבונו של עולם, שם תמונה ההצלחה. ברכת שבת שלום ומבורך ממני ומכל צוות החיזוק היומי העולמי, האוהב, מעריך, מוקיר, מעריץ ומה לא, וברוכים.